קרן קצרה. הכדור חוזר לחג'אג'. איפרח הולך לשער! איזה גול! איזה גול ענק של נאורה איפרח! 1-0 הפועל עפולה! זה תרגיל מתוכנן! וזה רגל שמאל של אחד הכישרונות הכי גדולים בכדורגל הישראלי. עפולה 1, רמת גן 0, נאורה איפרח. הכדור לגדיר. מה עושה גדיר? בוזורגי לידיים של שושן. הנה התקפת המעבר של עפולה. נאורה איפרח. עדיין איפרח. כדור שלו לגולדמן. מחזיר לו בן גיאה. הכדור הולך לכנף. יש עבירה, יש חוק יתרון. זאת ההזדמנות של עפולה! וגולדמן לא מגיע לכדור. הנה התקפת המעבר של הפועל רמת גן. בוריס יאו, מחוף השעיניו, כדור שלו לצד השני לא טוב. כדור של גדיר. רגע, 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 3-2. 3-2, זה חייב להיות שער. כדור לצד השני רע מאוד. קרן לזכותה של עפולה. כדור חופשי אחרון לזכותה של הפועל רמת גן. דור אדרי מעלה את הכדור, גם רון שושן נמצא שם. ניסיון ביתה, איזה גול! איזה גול של נחמיאס! איזה גול! רגל שמאל מצד לצד, אחד משערי העונה בליגה הלאומית. וזהו, נגמר המשחק! איזה גול של רז נחמיאס!